חנות משחק הקלפים, יוטיוב ישראל. בוא נעשה ניו גיים, בוא נראה איך זה. אוקיי, אני צריך לקנות קלפי משחק. what the fuck, אחי? רק עכשיו שמתי לב, בוא'נה, כמה יוטיוברים יש את זה. איפה אני? יאללה, נשים פה קלפים. בוא נפתח את החנות. יאללה, החנות פתוחה. יאללה, מי נכנס ראשון? הופה, לא, שלום לך, לקוח הראשון. וולקאם, וולקאם. מה זה, רק חבילה אחת, אחי? טוב, יאללה, בסדר. עודף, 583. רגע, בוא נפתח קלפים, חכו. אופן פק. בוא נראה מי יש לנו פה, תראה את הסוס, בואי בוב. מה זה? מה זה, אחי? נראה כמו דודו פרוק, אחי. מישל רפוי, רוצים המון גז יוטיוברים. הופה, גיל ג'י ג'י. מר יוטיוב, בואי בובה. זה שזירק עם ספיד חזק. תינוק איתור, עמית שיבר. אני... למה ליקוק שפתיים? טוב, פאק, אחי. וואו, אחי! הולד און, אחי, what the fuck? יקיר, איך השארת את זה, המטורף? וואלה, אני מתרגש לראות את שלי, אחי. אלכס. what the fuck? מי זה סנקס, אחי? מי זה סנקס? סוכנתי. מה זה, אחי?